שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, הגענו לישורת האחרונה. נשארו 4 שיעורים אחרונים, רק תרגילים. את התיאוריה כבר סיימנו. ומי שלא לומד שדות סופיים, נשארו לו רק 3 סרטונים אחרונים. אז בואו נתחיל. כהרגלנו, קודם התיאוריה. פולינום אופייני של A זה הדטרמיננט של למדה I מינוס A, ולמדה 1 הוא ערך עצמי ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. פולינום אופייני הוא תמיד פולינום מתוקן ממעלה n, והריבוי של למדה 1 כשורש בפולינום האופייני הוא הריבוי האלגברי. סכום כל הערכים העצמיים שווה ליקבע של A, ובנוסף היקבע היא מינוס AN מינוס 1, שזה המקדם של למדה בחזקת N מינוס 1 בפולינום האופייני, ומכפלת כל הערכים העצמיים היא הדטרמיננטה, שהיא שווה גם למינוס 1 בחזקת N A0, כאשר A0 מקדם החופשי בפולינום האופייני. ריבוי גיאומטרי של למדה 1 הוא המימד של המרחב העצמי, ושווה ל-n פחות הדרגה של A מינוס למדה 1 I, שתמיד גדול או שווה מ-1, למדה 1 שווה 0 ערך עצמי של A, אם ורק אם A לא הפיכה, והריבוי הגיאומטרי הוא n פחות הדרגה של A. משפט קיילי המילטון אמר לנו ש-A מאפס את הפולינום האופייני שלה. משפטי לחסון, A לחסינה מעל F, אם ורק אם קיים ל-Fn בסיס B המורכב כולו מוקטורים עצמיים של A. A לחסינה מעל F, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-N. A לחסינה מעל F, אם ורק אם כל הערכים עצמיים ב-F, ולכל ערך עצמי מתקיים ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. ומשפט אחרון שראינו, תנאי מספיק אבל לא הכרחי ללחסון, זה של-A יש n ערכים עצמיים שונים. וכאמור, הפעם אנחנו נעשה רק תרגילים מעל המורכבים. אז בואו נתחיל. לפני זה, סימון. A מטריצה מרוכבת מסדר M על N. שימו לב, הסימון הוא סימון כללי, לאו דווקא למטריצות ריבועיות, שזה מה שאנחנו עושים פה. נסמן ב-A צמוד את המטריצה המתקבלת מ-A על ידי הצמדה של כל איבר ב-A. כלומר, במטריצה A צמוד, במקום ה-IJ, נמצא האיבר של A במקום ה-IJ, שעשינו לו צמוד. למשל, בואו ניקח מטריצה A, לא חייבת להיות ריבועית, 1, 2 ועוד 3i, מינוס 4i, 1 מינוס 2i, i ו-0. מה יהיה A צמוד? לעשות צמוד על כל איבר ב-A. לכן A צמוד יהיה שווה. 1 צמוד זה 1, לא השתנה. 2 ועוד 3i צמוד זה 2 מינוס 3i. מינוס 4i צמוד זה 4i. 1 מינוס 2i זה 1 פלוס 2i. i זה מינוס i, ו-0 יישאר 0. A צמוד, לעשות צמוד לכל איבר. הנה עוד סימון. A כוכבית יהיה שווה A משוחלף צמוד. כלומר, אנחנו מצמידים, כמו שראינו קודם, וגם משחלפים. כמובן שלא משנה מה נעשה קודם. קודם נשחלף ואז נצמיד, או קודם נצמיד ואז נשחלף, לא קריטי. ואם המטריצה המקורית היא M על N, כמובן שהמטריצה A כוכבית תהיה מסדר N על M, כי גם משחלפים. גם להצמיד וגם לשחלף. איך זה מסומן? בכוכבית. בואו נראה דוגמה. שימו לב לפני הדוגמה שעבור מטריצה A ממשית מסדר M על N, A כוכבית פירושו לשחלף, כי הצמוד לא רלוונטי. כשמצמידים מספרים ממשיים הם לא משתנים. לכן עבור A ממשית הצמוד לא רלוונטי, נשאר רק השחלוף. לכן בממשיים A כוכבית זה A משוחלף. עכשיו בואו נראה את הדוגמה שלנו. לקחנו את A, הצמדנו. אם אני רוצה עכשיו A כוכבית, מה נשאר לי לעשות? את ההצמדה כבר עשיתי, נשאר לי לקחת את ההצמדה ולשחלף. לכן 1, 2 מינוס 3i, 4i הולך לעמודה הראשונה, 1 ועוד 2i, מינוס i ו-0 הולך לעמודה השנייה. גם לשחלף וגם להצמיד. מה עושים קודם? לא משנה. ועכשיו שימו לב להערה הבאה. לפי תכונות מרוכבים ושחלוף מקבלים, לא נוכיח את זה, כבר ראינו שצמוד של סכום שווה סכום הצמודים, מכפלה של צמוד שווה למכפלת הצמודים וכן הלאה. מכל התכונות האלה, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים שאם יש לי A כפול B צמוד, זה A צמוד B צמוד, לא משנה אם קודם כופלים ואז מצמידים, כי בכפל מטריצות, לא לשכוח שאנחנו כופלים ומחברים מספרים מרוכבים. גם בכפל וגם בחיבור, לא משנה מה עושים קודם, ולכן התכונה הזו עובדת. בנוסף, אם יש לי A, B כוכבית, לא לשכוח שאנחנו גם מצמידים, אבל אנחנו גם משחלפים, וכשמשחלפים,
ABT זה BT80, ולכן מקבלים פה ש-AB כוכבית זה B כוכבית, A כוכבית. גם צריך להצמיד, גם צריך לשחלף, וגם צריך להפוך את הכיוונים. נשתמש בדברים האלה בתרגילים שלנו. אז הנה התרגיל הראשון. יש לנו A מטריצה ממשית, ריבועית. שימו לב, אני מדגישה לכם שהמטריצה שלי היא ממשית והיא ריבועית. רוצים להראות שאם ל-A יש ערך עצמי לא ממשי עם וקטור עצמי V, זכרו, A ממשית אומר פולינום אופייני ממשי. פולינום אופייני ממשי, ערכים עצמיים, השורשים, לאו דווקא ממשיים. לכן, אם יש ל-A ערך עצמי לא ממשי, והוקטור העצמי המתאים הוא V, אז למדה צמוד הוא ערך עצמי של A, נכון? יש לנו שורש לפולינומים מקדמים ממשיים, גם הצמוד יהיה שורש. והוקטור העצמי המתאים יהיה V צמוד. כלומר, מצאתם ערך עצמי לא ממשי עם וקטור עצמי V, אוטומטית, כי המטריצה היא ממשית, נקבל למדה צמוד הוא גם ערך עצמי, ומי יהיה הוקטור העצמי? הצמוד של הוקטור. הצמוד של הערך עצמי הוא ערך עצמי, הצמוד של הוקטור הוא וקטור עצמי מתאים. בואו נראה את ההוכחה. אז הנה, הפתרון זה להוכיח את הטענה שפה. אני יודעת ש-V הוא וקטור עצמי עם ערך עצמי למדה, ולכן AV שווה למדה V. ברור לנו ש-V לא ממשי. למה? אנחנו יודעים ש-A ממשית. נניח ש-V ממשי, נקבל AV ממשי כפול ממשי. זה ממשי. אבל למדה נתון לא ממשי. לכן נקבל פה לא ממשי כפול ממשי, שזה לא ממשי. צד אחד ממשי, צד אחד לא ממשי, לא ייתכן. זכרו שלא יכול להיות פה 0, כי למדה הוא ערך עצמי לא ממשי, לכן למדה שווה 0, הוא לא המקרה כאן. זהו, אם כך אנחנו יודעים ש-V הוא לא ממשי, ולמדה גם לא ממשי. עכשיו בואו נעשה הצמדה לשני האגפים. אני יודעת ש-AV שווה למדה V, ולכן AV צמוד יהיה שווה ללמדה V צמוד. לקחתי שוויון ורק הצמדתי. עכשיו בואו נשתמש במה שאנחנו כבר יודעים. למדה V צמוד יהיה למדה צמוד, V צמוד. עכשיו זכרו מה ההערה אמרה, שאם יש לי כפל מטריצות עם צמוד, אני יכולה לשים צמוד על כל אחד מהגורמים. לכן יש לי A צמוד, V צמוד. בואו ניקח את ההתחלה, A צמוד, V צמוד, ונראה מה מקבלים. A צמוד, V צמוד שווה. זכרו ש-A ממשית, ולכן למה שווה A צמוד, מצמידים איבר על מטריצה ממשית, מה מקבלים? נכון, מקבלים A. לכן כאן A צמוד זה A, V צמוד נשאר V צמוד. אבל כבר אמרנו ש-A צמוד V צמוד שווה למדה צמוד V צמוד. לכן קיבלנו A V צמוד שווה למדה צמוד V צמוד. מה המשמעות של מה שכתוב כאן? המשמעות היא מטריצה כפול וקטור שווה סקלר כפול וקטור. לכן הוקטור הוא וקטור עצמי והסקלר הוא ערך עצמי. לכן למדה צמוד הוא ערך עצמי, ומי הוא הוקטור העצמי המתאים? V צמוד. העובדה של למדה צמוד היא ערך עצמי, אפשר היה לדעת מראש. מטריצה ממשית, פולינום אופייני ממשי. מספר לא ממשי הוא שורש, מיידית גם הצמוד הוא שורש. אז את זה ידענו גם ככה. מצד שני, גם מהחשבונות. קיבלנו מטריצה כפול וקטור שווה סקלר כפול וקטור, הסקלר הוא ערך עצמי, הוקטור הוא וקטור עצמי. לא לשכוח, V שונה מ-0 כי הוא וקטור עצמי של A. זהו, זה מסיים לנו את תרגיל מספר 1. נעבור לתרגיל מספר 2. ועכשיו בואו נזכר בדברים שראינו בעבר. אתם מוזמנים לחזור אחורה לשיעור שבו הראינו הדגמות עם מטריצת סיבוב של המישור ב-90 מעלות. אני לא אראה עוד פעם את ההדגמות שעשינו, אתם מוזמנים לחזור לבד ולהסתכל. כאן נדבר בגישה אחרת. אז בואו נזכר בכמה דברים שכבר ראינו. אז ראינו שלמטריצה מייצגת סיבוב של המישור ב-90 מעלות, אין ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים ממשיים. זוכרים למה זה היה נכון? זה היה נכון כי כל וקטור במישור שמפעילים עליו T, מסובבים ב-90 מעלות, הוא לא יישאר על אותו ישר. ולכן הוא לא יהיה כפולה של עצמו. ולכן הוא לא יהיה וקטור עצמי. אין וקטורים עצמיים ממשיים ואין ערכים עצמיים ממשיים.
אף וקטור לא יישאר במקום, אחרי הפעלת T. לעומת זאת, אם אתם זוכרים, כאשר סובבנו ב-90 מעלות, ב-180 מעלות, זה היה משהו אחר. לקחנו וקטורים, סובבנו ב-180 מעלות, מה קרה? הוקטור 1,0 נשאר על אותו ישר, זוכרים? לוקחים את הוקטור 1,0, מסובבים ב-180 מעלות, מה מקבלים? הוא נשאר על אותו ישר, זה כאילו, כפלנו אותו ב-1- ולכן מה זה אומר? זה אומר ש-1,0 הוא וקטור עצמי, עם ערך עצמי -1. רגע, אותו דבר עם הוקטור 0,1, מסובבים ב-180 מעלות, ומקבלים אותו אורך, מסתכל למטה, כפלנו ב-1, אבל נשאר על אותו ישר, ולכן גם הוא וקטור עצמי. למעשה, כל וקטור במישור יהיה וקטור עצמי. תכף אני אראה לכם המחשה. בואו נראה את זה. הנה לנו המישור. תחילה בואו נראה המחשה, לא כמו שראינו פעם שעברה, את זה תצטרכו לחזור לסרטון הקודם. הנה סיבוב ב-90 מעלות. אני לוקחת את הוקטור הזה, 1,0, מסובבת ב-90 מעלות. לאן הוא יצא? נכון, לפה. לא נשאר על אותו ישר, הוא לא וקטור עצמי. בואו ניקח למשל את הוקטור הזה, איזשהו וקטור אחר, נסובב ב-90 מעלות, נגיע לפה. גם הוא לא נשאר על אותו ישר, ולכן לא וקטור עצמי. בואו נבדוק עוד אחד, הנה ניקח את 0,1, נסובב ב-90 מעלות, גם זה לא וקטור עצמי. כל וקטור שאתם מסובבים ב-90 מעלות, לא יישאר אף אחד על אותו ישר, אין ערכים עצמיים ממשיים, אין וקטורים עצמיים ממשיים. את זה כבר ראינו בזמנו. בואו נראה סיבוב ב-180 מעלות עכשיו. לוקחים את 1,0, מסובבים ב-180 מעלות, אתם רואים? הוא נשאר על אותו ישר, לכן הוא וקטור עצמי. לא מתחנו, לא קיבצנו, אבל להסתכל לכיוון השני, ולכן כפלנו ב-1. בואו נראה עוד אחד כזה. הנה וקטור כלשהו. נסובב ב-180 מעלות. לאן נגיע? נכון, נגיע לפה. לא מתחנו, לא קיבצנו. מסתכלים לכיוון השני. מה זה אומר? שכפלנו אותו ב-1. ודוגמה אחרונה, הנה וקטור, נסובב ב-180 מעלות, הגענו לפה. לא מתחנו, לא קיבצנו, רק סובבנו ב-180 מעלות, מסתכלים לכיוון השני. זה אומר, כפלנו ב-1. וואו, אם כך, כל וקטור הוא וקטור עצמי עם ערך עצמי -1. מעניין. עכשיו, את כל מה שתיארתי לכם פה והדגמתי לכם פה עם החיצים, בואו נראה מבחינה אלגברית. מה זה אומר? אנחנו נבנה מטריצה מייצגת, לפי בסיס סטנדרטי, כי לא משנה לפי איזה בסיס בונים, לשני האופרטורים, גם סיבוב ב-90 וגם סיבוב ב-180. ואז אנחנו נראה שעבור המטריצה שמתארת סיבוב ב-90 מעלות, אין ערכים עצמיים ממשיים ווקטורים עצמיים ממשיים, אבל יש מרוכבים, אז נמצא את המרוכבים. עבור סיבוב ב-180 מעלות, הכל יהיה ממשי, כי כבר ראינו שכל וקטור הוא וקטור עצמי, ערך עצמי -1, את כל זה אנחנו נראה אלגברית. אז בואו נתחיל עם סיבוב ב-90 מעלות. לוקחים את הבסיס הסטנדרטי, 1, 0, 0, 1, נקרא לאופרטור שלנו T90, אחר כך יהיה לנו כמובן T180. אם כך, T90 של 1, 0 זה 0, 1. T90 של 0, 1 זה -1, 0. זו התמונה. עכשיו, הפעלנו T על עברי הבסיס הסטנדרטי, עכשיו צריך לכתוב את התמונות באמצעות הבסיס הסטנדרטי, נו טוב, הן כבר כתובות כי זה סטנדרטי. מה נותר לנו לעשות? לשים בעמודות. המטריצה מייצגת את T90 לפי סטנדרטי, נקרא למטריצה לצורך הנוחות A90, והיא המטריצה 0, 1 עמודה ראשונה, -1, 0 עמודה שנייה. עכשיו בואו נמצא ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. אנחנו מצפים לקבל שאין ערכים עצמיים ממשיים ואין וקטורים עצמיים ממשיים. בואו נראה את זה. בונים פולינום אופייני. פולינום אופייני של A90 למדה שווה, זוכרים? מעלה 2. יש לנו למדה בריבוע, הנה. מינוס היקבע כפול למדה, אבל היקבע זה 0, לכן למדה איננו, ועוד הדטרמיננטה, זה 0, -1 זה 1, לכן זה למדה בריבוע ועוד 1. כמובן אפשר לחשב באופן רגיל. אוקיי, הנה פולינום אופייני. לפולינום הזה אין שורשים ממשיים, לכן למטריצה שלנו אין ערכים עצמיים ממשיים, אין וקטורים עצמיים ממשיים. לכן, פה מסתיים. אבל מעל המרוכבים אפשר להמשיך. אז בואו נמשיך מרגע זה ואילך מעל המרוכבים. לכן, הערכים העצמיים הם למדה 1 i,
הפולינומים מקדמים ממשיים, לכן מי יהיה הערך העצמי הבא, או מי יהיה השורש הבא? הצמוד, נכון? למדה 2 חייב להיות למדה 1 צמוד, כלומר מינוס i. ואכן אנחנו יודעים שהשורשים פה הם פלוס מינוס i. איך שלא מסתכלים על זה, על התיאוריה הזו, על התיאוריה הזו, מוביל לאותו מקום, i ומינוס i הם הערכים העצמיים. עכשיו בואו נמצא וקטורים עצמיים. נתחיל מ-i. למדה 1 שווה ל-i. מה אנחנו צריכים לעשות? צריך לפתור. a90 פחות i פעמים i כפול x שווה 0. a מינוס למדה i כפול x שווה 0. ייתן לי וקטורים עצמיים. צריך להוריד i מהאלכסון ולפתור את המשוואה. אז הנה, ניקח את a90, הנה, ונוריד i מהאלכסון. מה מקבלים? מינוס i, מינוס 1, 1, מינוס i. עכשיו מה עושים? צריך לפתור מערכת הומוגנית, לכן צריך לדרג. לדרג מעל המרוכבים טיפה יותר מסובך. לכן כדאי לבדוק את זה, לפעמים כדאי לבדוק בעל פה איזושהי קומבינציה לינארית שרואים. אני מיד מראה לכם. אבל תמיד זכרו, חייבת להתאפס שורה, כי אנחנו רוצים לפתור מערכת הומוגנית שאנחנו כבר יודעים שיש לה אינסוף פתרונות, שזה הוקטורים העצמיים. ולכן אנחנו צריכים לדעת מראש שחייבת להתאפס שורה. לא מתאפסת שורה, טעינו. איפה טעינו? או בשורש או בדירוג. במקרה הזה שימו לב, אם אני אקח את 1 בשביל להגיע למינוס i, אני צריכה לכפול במינוס i. לכן תכפלו פה במינוס i, מה תקבלו? מינוס עם מינוס זה פלוס, i עם i זה מינוס 1, מקבלים מינוס 1. מה אני מגלה? שהשורה הראשונה היא מינוס i פעמים השורה השנייה. לכן מה יקרה אחרי הדירוג? השורה תתאפס. איפסתי אותה. והחלפתי שורות. וקיבלתי 1 מינוס i, 0, 0. עכשיו צריך לפתור את המשוואות, וזכרו, אנחנו עובדים הכל מעל המרוכבים. המשוואה שלי זה a מינוס ib שווה 0. תעבירו אגפים. שוב, פותרים מעל המרוכבים. לו הייתי פותרת עם a ו-b ממשיים, a0, b0. זה לא מה שאנחנו עושים פה. a ו-b הם מספרים מרוכבים, ולכן למה שווה a? a שווה ל-ib. ולכן a זה ib, b נשאר b, תוציאו b החוצה, תקבלו i1. זהו, יש לנו פה בסיס למרחב העצמי של i. i1. הכל נמצא ב-c2. בואו נמשיך. אז הנה זו הייתה המטריצה שלנו, ראינו שהערכים העצמיים הם למדה 1 ולמדה 1 צמוד, וכבר מצאנו שבסיס למרחב העצמי של למדה 1 זה i1. עכשיו צריך לחשב בסיס למרחב העצמי של מינוס i, שזה למדה 1 צמוד. אבל רגע, אנחנו כבר גילינו קיצור דרך. לפי תרגיל 1, בסיס למרחב העצמי של למדה 1 צמוד הוא v1 צמוד. לקחת את הבסיס פה, לעשות צמוד, i צמוד זה מינוס i, 1 צמוד זה 1, מצמידים איבר איבר, לא לשכוח. עמודה הזו בעצם מטריצה, לכן אנחנו מצמידים איבר איבר. זהו, והנה קיבלתי פה בסיס מבלי לפתור מערכת משוואות. נכון, לא צריך לחשב, חסכנו לעצמנו חשבון. אם יש לי את הוקטור העצמי של למדה לא ממשי, והצמוד הוא גם כן ערך עצמי, הצמוד של הוקטור יהיה הוקטור העצמי המתאים. ושוב, בתנאי שהמטריצה שלנו ממשית. אחרת, ההוכחה שעשינו בתרגיל 1 לא תעבוד. אם כך, שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו שהמטריצה A90 לחסינה מעל C. למה מעל C? כי הערכים העצמיים שלה מרוכבים. ואם A90 לחסינה מעל C, גם T90 לחסין מעל C. הכל עובד מעל המרוכבים. מעל הממשיים לא היו ערכים עצמיים, לא היו וקטורים עצמיים, והעבודה הסתיימה. מעל המרוכבים אפשר להמשיך לעבוד ולמצוא את כל החישובים שכבר עשינו. עכשיו נבדוק את T180. אז הנה סיבוב ב-180. תחילה נבנה מטריצה מייצגת. מפעילים T על עברי בסיס סטנדרטי. T של 1, 0, מסובבים ב-180, מקבלים מינוס 1, 0. T של 180 של 0, 1, מסובבים ב-180, מקבלים את 0, מינוס 1. בסיס סטנדרטי, ולכן המטריצה מייצגת, נקרא לה A180, לשים בעמודות את התמונות. מינוס 1, 0, 0, מינוס 1. מה כתוב פה? נכון. כתוב פה מינוס I, מינוס מטריצת היחידה. אם כך, מה הפולינום האופייני? למדה בריבוע, מינוס העקבה כפול למדה, העקבה היא מינוס 2, מינוס העקבה זה פלוס 2 כפול למדה,
ועוד הדטרמיננטה. יש לי מינוס 1 כפול מינוס 1 זה 1, פחות 0 זה 1, ועוד 1. מה כתוב כאן? לפי נוסחת כפל מקוצר, למדה ועוד 1 בריבוע. לכן, הערך העצמי היחיד הוא מינוס 1 מריבוי אלגברי 2. אגב, כבר ראינו שאם יש לי ערך עצמי יחיד, לחסינה עם ורק עם סקלרית, והנה המטריצה שלי סקלרית, והנה המטריצה שלי אלכסונית. הכל עובד, לא משנה על איזה תיאוריה אני מסתכלת, אני אקבל תשובה לאותה שאלה, את אותה תשובה. עכשיו, ברור גם שלכל V ב-R2, מה אנחנו מקבלים? מינוס IV שווה למינוס V שווה למינוס 1 כפול V, כלומר, כל וקטור שתכפלו את A180, תקבלו מינוס 1 כפול הוקטור. A180 זה מינוס I, לכן מינוס I כפול V שווה מינוס 1 כפול V. לכן כל וקטור ב-R2 הוא וקטור עצמי של A180, שזה מינוס I, או של T180, ועם ערך עצמי מתאים, מינוס 1. וכמובן, כמו שאמרנו, וקטור עצמי עם ערך עצמי מינוס 1, ובסיס למרחב העצמי יהיה מי? אם כל וקטור במישור עובד, תיקחו איזה בסיס למרחב העצמי שאתם רוצים, למשל הבסיס הסטנדרטי. ונכון, כאן יצא לנו הכל ממשי, וזה בדיוק מה שראינו בדוגמה. כל וקטור יהיה וקטור עצמי, ויש ערכים עצמיים ממשיים ווקטורים עצמיים ממשיים, הכל יצא לנו פה ממשי. ולכן, שימו לב ש-A לחסינה מעל R, ולכן גם T180 לחסין מעל R. זהו חברים, סיימנו גם את הדוגמה הזו. נעבור לדוגמה אחרת. הנה לנו מטריצה A ב-C33, נכון, A ממשית, אבל אנחנו מסתכלים עליה כמטריצה מרוכבת 3 על 3. אבל זכרו שהיא ממשית, לכן מה שראינו בתרגיל אחד יעבוד גם פה. ואנחנו רוצים להוכיח שהיא לחסינה מעל C, ואז למצוא מטריצה הפיכה P ומטריצה אלכסונית D, כך ש-P מינוס 1 AP יהיה שווה ל-D. אז בואו נפתור את התרגיל. דבר ראשון, בואו נמצא פולינום אופייני. למדה I מינוס A, הנה, מקבלים פה, שימו לב, יש לי פה לפתח לפי עמודה הראשונה, נקבל למדה מינוס 1 עם מינור בודד, למדה מינוס 1 כפול למדה מינוס 3 ועוד 2, הנה זה כתוב פה, תפתחו סוגריים יפה, ותקבלו שהפולינום האופייני הוא למדה מינוס 1, למדה בריבוע מינוס 4 למדה פלוס 5. לכן, מה הם השורשים? אחד מפה, והשורשים שנקבל מהפולינום ממעלה שנייה שכתוב כאן. נקבל, למדה 1 שווה ל-1, רואים מפה, ומכאן בואו נמצא את הערכים העצמיים, ואנחנו מקבלים למדה 2, 3 שווה למינוס b, כלומר 4, פלוס מינוס השורש של b בריבוע, שזה 16, מינוס 4ac, מינוס 20. סך הכל מקבלים 4 פלוס מינוס 2i חלקי 2, מצמצמים את ה-2, 2 פלוס מינוס i. כצפוי, קיבלנו. יש לי ערך עצמי לא ממשי והעצמות שלו. למה? כי זה פולינום ממשי. יש שורש לא ממשי, גם הצמוד הוא שורש. אז הנה מצאנו. עכשיו צריך למצוא וקטורים עצמיים. לפני זה בואו נראה שבאמת A לחסינה. מה קיבלתי כאן? של-A יש 3 ערכים עצמיים שונים ו-A מסדר 3, ולכן A לחסינה. כל הערכים עצמיים שונים, אבל מה? הערכים העצמיים הם מרוכבים, ולכן היא לחסינה מעל C, לא מעל R. כי יש לנו פה ערכים עצמיים מרוכבים. מעל R האם היא לחסינה? לא. מעל R יש לי רק ערך עצמי אחד ממשי שזה 1, זה לא מספיק לאחסון, אנחנו צריכים 3 וכו' וכו'. לחסינה מעל C. טוב, מה עכשיו רוצים לעשות? למצוא P ו-D. D אנחנו כבר יודעים איך היא תראה, הערכים עצמיים באלכסון, אבל לפני זה בואו נמצא P. בשביל זה צריך וקטורים עצמיים. אז בואו נחשב וקטורים עצמיים. אז הנה, זאת המטריצה A, ועכשיו אנחנו מחשבים וקטורים עצמיים. עבור למדה 1 שווה ל-1, במקרה הזה אפשר לנחש. אני יודעת ש-1 הוא מריבוי גיאומטרי 1, ולכן ניחשתי וקטור עצמי 1, ניחשתי את הכל. יש לי בסיס. מאוד קל להשתכנע, כתוב פה 1, 0, 0, לשלוף עמודה ראשונה, פירושו לכפול ב-1, 0, 0. לכן, A כפול 1, 0, 0 שווה 1, 0, 0. אם כך, מצאתי וקטור שונה מ-0 עבור הערך העצמי 1, כי לא כתוב פה מספר. מאחר והריבוי הגיאומטרי הוא 1,
זה בסיס למרחב העצמי של 1. סיימנו עם 1, אפשר היה לעשות את זה בעל פה, בלי לפתור משוואות. עכשיו נעבור ללמדה 2, שזה 2 מינוס i. מה אנחנו רוצים לפתור? אנחנו צריכים לקחת את המטריצה A ולהוריד 2 מינוס i פעמים i. שימו לב, זה אומר שאנחנו צריכים להוריד מהאלכסון של A מינוס 1 ועוד i. בואו נלך למטריצה A ונוריד מהאלכסון, מכל איבר באלכסון, מינוס 1 פלוס i. נוסיף מינוס 1 פלוס i. נחסיר 2 מינוס i, וזה אומר להוריד 2 ולהוסיף i. להוריד 2 ולהוסיף i. נדמה לי שקודם אמרתי משהו לא מדויק. אז בואו נראה. אם אני פה מורידה 2 ומוסיפה i, 1 פחות 2 זה מינוס 1, ועוד i זה מינוס 1 ועוד i. הנה. שאר האיברים לא השתנו. הלאה. פה אותו דבר, לכן קיבלתי אותו דבר. האיבר הזה לא השתנה. 0, 2 לא משתנים, ומפה אני צריכה להוריד 2 ולהוסיף i. לכן אני מקבלת 1 ועוד i. זאת המטריצה. מערכת הומוגנית, יש לי פה עמודת אפסים. שימו לב, מדי פעם אני מזכירה לכם לשים את עמודת האפסים כדי לא להתבלבל. את זה צריך לדרג. שוב, כמו שאמרתי קודם, תנסו לבדוק שהשורה הזו היא כנראה תהיה כפולה של השורה הזו. למה? כי אם 2 מתאפס וזה לא מתאפס, נקבל דרגה 3. מטריצה 3 על 3 בדרגה 3, הפתרון היחיד הוא הטריוויאלי. אבל אנחנו כבר יודעים, יש אינסוף פתרונות, שורה אחת חייבת להתאפס. פה כבר כתוב 0-1, השורה הזו לא תתאפס. השורה הזו חייבת להתאפס עם השורה הזו. איך נוודא את זה? אם אני לוקחת את מינוס 1 וכופלת במינוס 1 מינוס i, אני אמורה לקבל 1 פלוס i. תכפלו את זה במינוס 1 מינוס i ותראו שאכן אתם מקבלים 2. לכן השורה הזו כפולה של השורה הזו. ובדירוג השורה הזו תתאפס וישאר לי רק שתי השורות הראשונות. דרך אחרת לדרג, לקחת את זה, לחלק ב2, להחליף שורות, לאפס ולראות שהדברים מתאפסים. אבל זהירות לעבוד מעל המרוכבים, קצת יותר עדין ורגיש. כי אנחנו פחות רגילים. זהו, סיימנו לדרג, אנחנו עוברים ישר למשוואות. אז יש לי מינוס 1 ועוד i כפול x, ועוד iy שווה 0, מינוס 1 ועוד i כפול y מינוס z שווה 0. נפתור את המשוואות, שימו לב שבמקרה הזה נוח לנו לבטא את x ואת z באמצעות y, ולכן אנחנו מקבלים x שווה, תעבירו אגפים ותחלקו במקדם ומקבלים ש-x שווה למינוס 1 ועוד i חלקי 2 כפול y, z שווה מינוס 1 ועוד i כפול y. לכן, פתרון כללי למערכת x, y, z יהיה, נכתוב פה את x, את y ואת z, נוציא החוצה y חלקי 2 כדי שיהיה לנו מספרים קצת יותר נוחים, זה לא משנה. הוצאתי y חלקי 2 וקיבלתי בסיס למרחב העצמי, מינוס 1 ועוד i, 2, מינוס 2 ועוד 2i. איך אני יודעת שזה בסיס? הריבוי הגיאומטרי הוא 1, יש לי פה רק וקטור 1, לכן הוא הבסיס. אם כך, זו הייתה המטריצה שלנו, בואו נזכר מה כבר ראינו. עבור למדה 1 שווה ל-1 מצאנו את הבסיס הזה, עבור למדה 2 שווה 2 מינוס i מצאנו את הבסיס הזה, עכשיו חסר לנו בסיס עבור הצמוד 2 פלוס i. אבל רגע, לפי תרגיל 1, מאחר והמטריצה ממשית, אנחנו כבר יודעים, עבור למדה 2 צמוד, שזה הלמדה 3 שהוא 2 ועוד i, נקבל שהווקטור העצמי יהיה לקחת הווקטור העצמי של 2 מינוס i ולעשות לו צמוד, ולכן נקבל מינוס 1 מינוס i, 2 מינוס 2 מינוס 2i. הנה, זהו, מצאנו בסיסים לכל המרחבים העצמיים, אנחנו כבר יודעים שהיא לחסינה, נשאר לנו רק לבנות את המטריצות P ו-D. אז הנה המטריצה P, הוקטורים העצמיים בעמודות, העמודה הראשונה מפה, העמודה השנייה מפה, והעמודה השלישית מפה. ולכן המטריצה D המתאימה ל-P שכאן כתבתי, תהיה האלכסונית, 1 כי זה וקטור עצמי של 1, 2 מינוס i כי זה וקטור עצמי של 2 מינוס i, ו2 פלוס i כי זה וקטור עצמי של 2 פלוס i. זהו, סיימנו גם את תרגיל 3 ועוברים לתרגיל 4. יש לנו T מ-C3 ל-C3, אופרטור ליניארי הנתון על ידי T של A, B, C שווה AI מינוס C, BI פלוס C, מינוס CI, כאשר, שימו לב, בניגוד למה שאנחנו רגילים,
A, B, C שייך ל-C, שייך למרוכבים, אלה לא מספרים ממשיים, אלה מרוכבים. אנחנו הכל מעל, אנחנו ב-C3 מעל C, ולכן כל האיברים שלנו, ה-A, B, C האלה, נמצאים ב-C ולא ב-R. כל העבודה כאן היא מראש במרוכבים. מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? למצוא בסיס B של C3, כך ש-T לפי B אלכסונית. במילים אחרות מה רוצים? למצוא בסיס של וקטורים עצמיים. אז דבר ראשון מה אנחנו עושים? אם רוצים למצוא וקטורים עצמיים, בונים מטריצה מייצגת, נבנה מייצגת לפי סטנדרטי. גם כאן הקיצורים שלנו עובדים. איך בונים מייצגת לפי סטנדרטי? מקדמי A, עמודה ראשונה, מקדמי B, עמודה שנייה, מקדמי C, עמודה שלישית. והנה, A מופיע I, 0, 0, הנה. B לא מופיע פה, I פעמים פה, 0 פעמים פה, 0, I, 0, ו-C נמצא מינוס 1, 1, מינוס I. מצאנו מייצגת. זהו, עכשיו צריך למצוא ערכים עצמיים ריבועיים וכן הלאה. אז מה יש לנו פה? מזלנו קיבלנו מטריצה משולשת עליונה, ולכן הערכים העצמיים הם אברי האלכסון. יש לי את I בריבוי אלגברי 2, ויש לי את מינוס I בריבוי אלגברי 1. נעבור למציאת וקטורים עצמיים. נתחיל מ-I, צריך לפתור מייצגת פחות I כפול I מרוכב, I מטריצת יחידה, כפול X שווה ל-0. במילים אחרות, ניקח את המטריצה, נוריד I מהאלכסון ונפתור את המערכת ההומוגנית. אז הנה, תורידו מפה I, תקבלו 0, 0, מינוס 1, 0, 0, 1, 0, 0, מינוס 2I. לדרג, במקרה הזה ממש פשוט, רואים שכל השורות הן כפולה של 0, 0, 1, לכן אחרי דירוג מקבלים 0, 0, 1. המשוואה המתאימה היא C שווה 0, ולכן הפתרון הכללי, ABC יהיה שווה AB 0, ומקבלים, מוצאים A ו-B החוצה, 1, 0, 0, 0, 1, 0. כמובן שאת זה אפשר היה גם לנחש. את הבסיס למרחב העצמי של I, אפשר היה לראות בעין. אם אנחנו יודעים שהריבוי הגיאומטרי הוא 2, ואנחנו יודעים לנחש שני פתרונות בלתי תלויים, סיימנו. במקרה הזה לא עשינו את זה, אפילו לא חישבנו ריבוי גיאומטרי. רק עכשיו שסיימנו למצוא בסיס למרחב העצמי, הנה הבסיס, המימד הוא 2, ולכן הריבוי הגיאומטרי הוא 2. כמובן שזה כבר יגיד שהמטריצה לחסינה, כי עבור מינוס I, הריבוי האלגברי הוא 1, לכן הגיאומטרי 1. עבור I קיבלנו ריבוי אלגברי 2, ועכשיו אנחנו רואים שגם הגיאומטרי הוא 2. הנה שוב הנתונים שלנו, וראינו שהמייצגת לפי סטנדרטי כמובן היא זאת, ועבור מינוס I, עכשיו אנחנו צריכים לפתור, ושימו לב, המטריצה שלי היא לא ממשית. תרגיל אחד במקרה הזה לא עוזר לי, למרות שמינוס I הוא הצמוד של I. עדיין אי אפשר להשתמש במשפט של תרגיל, בטענה של תרגיל אחד. למה? כי המטריצה שלנו לא ממשית. אז עכשיו צריך לעשות חשבון. אי אפשר לחסוך חשבונות פה. אז בואו נעשה את החשבון. ניקח מייצגת, נוריד מינוס I מהאלכסון, זה אומר נחבר I. תחברו פה I בכל מקום, והנה מה אנחנו מקבלים. I ועוד I זה 2I, כל השאר לא משתנה, 0, 2I, 1, ופה מוסיפים I, מקבלים 0 שורת אפסים. הפעם המטריצה כבר מדורגת, לכן אפשר ישירות לכתוב את המשוואות. 2IA מינוס C שווה 0, 2IB ועוד C שווה 0. שוב, כדאי לכתוב הפעם לפי לבודד את A ו-B באמצעות C. תעבירו אגפים וכן הלאה, תעשו את החשבון, תקבלו A שווה מינוס IC חלקי 2, B שווה ל-IC חלקי 2. זה מה שמקבלים מפה ומסדרים יפה. זכרו, אנחנו לא משאירים מספרים מרוכבים במכנה. כופלים בצמוד של המכנה, מצמצמים וכותבים תשובות בצורה יפה. זהו, לכן A, B, C, התשובה הכללית תהיה, הנה ה-A שלי, הנה B שלי, וה-C נשאר C. הפעם נוציא C חלקי 2 מחוץ לסוגריים, כדי שישאר לנו וקטור נוח, ויהיה לנו מינוס I, I ו-2. ושימו לב שזה ממש לא הצמוד של הוקטור העצמי של I. זהו, אם כך קיבלנו שבסיס עבור מינוס I הוא מינוס I, I, 2. זהו, מצאנו את הכל. עכשיו אנחנו כבר יודעים ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי לכל ערך עצמי, הסברתי את זה קודם, ולכן המטריצה המייצגת לחסינה, כלומר T לפי B לחסין. ומהו הבסיס כך שהמייצגת היא אלכסונית? הנה הבסיס, הוקטור עצמי של I
עוד וקטור עצמי של i ווקטור עצמי של מינוס i. ומי היא המטריצה המייצגת לפי הבסיס הזה? נכון. אני אקבל דיאג, כלומר מטריצה אלכסונית, שהאלכסון שלה הוא i מינוס i. זה של i, זה של i, זה של מינוס i. זהו, סיימנו לפתור גם את תרגיל 4. ועוברים לתרגיל 5 ואחרון. הוכיחו כי כל מטריצה אנטי-סימטרית A ממשית מסדר 2, אנטי-סימטרית ממשית מסדר 2, היא לחסינה מעל C. אתה מזכיר לנו שסימטרית ממשית מסדר 2 היא לחסינה מעל R. זכרו, ראינו בשיעורים קודמים שמטריצה סימטרית ממשית מסדר 2 על 2 תמיד לחסינה מעל R. האנטי-סימטרית הממשית דווקא לחסינה מעל C. בואו נראה את זה. אז כך, צורה כללית של מטריצה אנטי-סימטרית היא כזו. 0A מינוס A, 0. שימו לב שאנחנו נמצאים במספרים הממשיים, ולכן זו הצורה הכללית. עכשיו, בואו נבנה, אנחנו רוצים לחסום, נבנה פולינום אופייני, נמצא ערכים עצמיים. מה הפולינום אופייני? שוב מזכירה, ב-2 על 2, המינוס היקבע כפול למדה, זה 0 כפול למדה זה 0, למדה בריבוע ועוד 0 למדה, והדטרמיננטה יוצאת 0 מינוס מינוס a בריבוע, פלוס a בריבוע, פולינום אופייני, למדה בריבוע ועוד a בריבוע. אבל הערכים העצמיים של a הם שורשי הפולינום האופייני, ולכן מי הם השורשים של למדה בריבוע ועוד a בריבוע? מאחר ו-a ממשי, a בריבוע הוא מספר חיובי ממשי, אין לו שורשים. ולכן השורשים יהיו פלוס מינוס שורש של הערך המוחלט של a כפול i. מספר ממשי חיובי, מעבירים לצד שני, מקבלים מינוס a בריבוע. מוציאים שורש, חייבים לקבל פלוס מינוס שורש של ערך מוחלט של a, לא לשכוח, כפול i. ואלו ערכים עצמיים לא ממשיים. קיבלנו שני ערכים עצמיים שונים ב-C, ולכן A לחסינה מעל C. הערכים העצמיים הם לא ממשיים, ולכן המטריצה לחסינה מעל המרוכבים. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא עם עוד תרגילים, כי את התיאוריה כבר סיימנו. תודה רבה לכם.